לשם ייחוד קודשה וריחו שכינתה, על ידי האותמים הנעלם של כל ישראל, לזכות כל עם ישראל, להצלחת כל חיילי צבא הגנה לישראל. בהנהגה קצרה מתחילה, ממש שמחזירה את האדם בתשובה שלמה ולפניו. ולהחזרת כל החטופים לרפואה שלמה, רפואה שלמה ורפואת הנפש ורפואת הגוף מכל אשר חרבו הן בנפש והן בגוף. מסכנים איזה שורד תופת הם חווים שמה. עצם זה שהם לא חווים את רגל התרגלות החיים, את הסדר החיים הרגילים שלהם, זה דבר ראשון. דבר שני, שורד תופת ובדרך חווים שמה. ובפרט לזכות דוד בן בלה, אשר עכשיו מספר סיפורי הבעל שם טוב בשידור חי. אשריו ואשר חלקו, רבי דוד בן בלה, דוד בן בלה. הרי סדרתה סדר תגונה דקנס המחתת שהוא חפתת מתוך 40 סבב שני. מיכאל שר ישראל, אליהו וגבריאל, רואים הגואל, ואסרו לנו צורות טובות בחצי הלילה. חסד, החוץ שבחסד, היסוד שבחסד. עוד שבחסד, תפארת שבחסד. במיוחד יברך את רבקה בת חנה, שמרוב הרצון שלה והאהבה שלה כלפיי היא נכנסה לשידור שבדרך כלל היא לא רגילה להיכנס אליו, לשידור של דוד בן בלה. כן, זו הסיבה שהיא נכנסה לשידור, אבל בעזרת השם נתאם בדבר. אשריה ואשר חלקה, כמה צריך לשבח אותה. אתם יודעים חברים אהובים, כל מי שנשוי, כל הברכה והישועה שלך תלוי באשתך. ככה הגידה לא אומר, ככה כתוב בגמרא. 500 אפילו כמעט 1000 שנה לפני האריזה, שכוחו, כל הפרנסה של האדם תלוי בכבוד האישה. ככל שתעשה את אשתך מלכה, היא תעשה אותך מלך. אבל האמת הוא שלא רק היא תעשה אותך מלך, אלא הקדוש ברוך הוא וההנהגה הפרטית, ההשגחה הפרטית, תעשה אותך מלך. המזל יזהיר עליך ויזריך עליך. ובכן, כמו שאמרתי קודם, אני מרכיב את האור של ספירת החסד, מלכות שבחסד, יסוד שבחסד, עוד שבחסד, נטו שבחסד, גבורה שבחסד, חסד שבחסד. דעת שבחסד. זה מלכות שבחסד. זה יסוד שבחסד, זה עוד שבחסד, זה יסוד שבחסד, זה תפארת שבחסד, זה גבורה שבחסד, זה החסד שבחסד. דעת שבחסד, מינה שבחסד, חוכמה שבחסד. וואי, איזה שם הוויה, איזה שנחזיר בתוך ליבנו את האמת המציאות הזאת, שיוד כו' כו שם של מהווה, שם של ההוויה, מהווה ומחיה אותנו. לכל רגע יש מאין מוחלט, ונשתוקק ונרצה לחוש אותו בכל רגע בימי חיינו, כי הרי אנו נמצאים בנוכחותו, אנחנו מטבים מעצם אמיתתו. בכל רגע יש מאין מוחלט.
זכו שנחדל רבנו, כי הוא היה הווה ויהיה, והוא עשה עושה לכל המעשים, ובוודאי משה ויושיע אותנו. ונודה לו ונשבח אותו, נאמין בו ונפתח בו, שמה שקורה לנו עכשיו זה הכי טוב בשבילנו, כדי שנתפלל, כדי שנרצה, כדי שנשתוקק, כדי נראה בעיניים שלנו את הישועה שיכול להושיע אותנו, כי הישועה מגיעה מההתערות שלה למטה, על ידי ההתערות הלמעלה. ברגע שאנחנו בעיניים שלנו ואנחנו מאירים את העניין הזה של הישועה שיכול להושיע אותנו בילדים, בפרנסה, בכל הישועות, איזה שולחן גדול ומפואר. וואו, כמה יושבים עליו ברוך השם, כמה ילדים שלי, כמה בנים ובנות, וכמה אורחים, איך שמדברים דברי תורה, איזה שולחן, איזה סלון מפואר, 3-4 מטר ככה, 5 מטר של סלון עם ספרייה מפוארת. אני כבר הייתי אותי בן 13 עשת ספרים, והנה יש לי מקום בסלון עצמו לכל הספרים שיש לי. וואי אבא, ואני יודע בעיניים של רוחי איזה בית הגדול הקדוש ברוך הוא נתן לי, והכל העבודתו יתברך ורצונו יתברך, כי הוא מהווה מחיות בכל רגע. כל יהודי, תחשב את הרצון שלך, תחשב את התשוקה שלך, תחשב את הישועה הפרטית שלך, תעורר את זה בעיני רוחך, וזה אמונה שאתה מאמין בשם רבותיה ארבע ודעת, אתה מתחבר לרצונות שלך, למה שאתה מתחבר לרצונות שלך, ויודע שמה שקורה לך עכשיו לא בזה נגמר, זה רק ההתחלה, כדי שתדע בתאריך כשתזכה לישועה, זה רק ההתחלה, אבל אתה תזכה לישועה גדולה ונפלאה. כל יהודי ויהודיה באשרו באשרים, יפרע לחטופים, אוי, הם לא שומעים את הדברים האלה, אבל אני רוצה שזה לזכותם. יש סיפור מהבעל שם טוב, שבאמצע הסעודה הוא קם והתחיל לעשות תנועות של חתירה. הוא קם והתחיל לעשות תנועות של חתירה. מה הקשר? כל התלמידים שאלו אותו. אחרי הסעודה הגיע יהודי, עגלון, יהודי שלא למד תורה, הוא לא למד לשחות, הוא לא יודע מה זה לשחות, הוא לא יודע מה הסיפור הזה. הוא אמר, אני רוצה לספר לכם סיפור שלא היה, אני לא הבנתי איך זה. אני והחמור שלי נפלנו לנהר. הנהר הזה, כמעט טבעתי בו. פתאום נהיה לי דעה לעשות תנועות שאני בכלל לא מבין מה הם, אני עדיין לא מבין מה הם. זה אומר דבר אחד, חברים אהובים. בנות ישראל היקרות, זה אומר דבר אחד. העולם שלנו רוחני. כאשר אני כאן בזיכרון יעקב עושה מעשה, זה משפיע ומעורר על החטופים שנמצאים בעזה. כשכל אחד מאיתנו עושה מעשה של טוב ומעשה של זיכוי הרבים, הוא מעשה של רצון טוב, קבלה טובה, ושאף אחד לא יודע מזה, לזכות החטופים, כי אתה זורק את המעשה הזה כלפיהם. ובכלל כל מעשה טוב, זה מעורר אצלהם. זה מעורר אצלהם ברכה והצלחה. אני מדבר לעם ישראל, לא לערב רב שמנסים לכל רגע שיש שנאת חינם בינינו. אני מדבר על עם ישראל. אני מדבר על עם ישראל שרוצים וזועקים לאחדות בינינו, לא לחברה האחרים. כל מעשה שאנחנו עושים, כל פעולה שאנחנו עושים, הכל משפיע כל כללות ישראל. בשם ההוויה ברוך הוא, על ידו אנחנו יוצא מהגאולה. ככה אומר רבי משה חייבר, רבי יעקב חי הוצאתו, כי על ידי שם ההוויה יבכון ישראל מגלותה. עכשיו נסדר את סדר הזה של שם ההוויה ברוך הוא, ברוך שמו. תזכרו, אהובים ואהובות, תזכרו אהובים ואהובות, כי השם יתברך מהווה ומחיות על בכל רגע יש מאין מוחלט. תחזק באמונה וביטחון, בדעת ובהכשר. אנחנו זוכרים את הישועות שוודאי הוא יעשה איתנו, מציירים בדעתנו את הישועה שוודאי יושיע את ישועת הפרט וישועת הכלל. הרי יש בכוחנו לדבר את מה שראינו בעיניים, ולדעת בתפילה הזאת להגיע למצב של דמעות, שמגיעים מתוך אמונה וביטחון ודעת. הרי ודאי נזכה להנהגת אל שדי ייתן לכם רחמים.
שועה ורחמים בכל ענייננו מעשינו ומהלך חיינו. לשם יחור קודשה ברכו שכינתה לידת אריה בן העולם בשם כל ישראל. עוד אברהם אבינו וכל ישראל שמצדה חסד שרה ימינו וכל ישראל שמצדה לכבוד יצחק אבינו וכל ישראל שמצדה גבורה וכל ישראל שמצדה לכבוד יעקב אבינו וכל ישראל שמצדה תפארת חלימנו עד אל פרח אלו בילן ורבנו חסכת על הנצח מרים הנביאה שתדע לכבוד אהרון הכהן וחסכת עד העוד חברת לוי המן שלנו אהרון מרים ומשה אשר הם נתנו את הזריקה הראשונה, את הישועה הראשונה, את יציאת מצרים שבכוחה וזכותם התעורר זכות האבות על עם ישראל. זכינו לתת מצרים, זכינו ל40 שנה של הנקבות ובהירה של מרים ומה במן אכלנו כל מה שרצינו לאכול, הרגשנו טעם את האכילה שלו. ובך רפואה וברך חוכמה ובהירה של מרים. הבגדים שלבשנו לא התלכלכו, היו נקיים ותותחים וגדלו איתנו. אנחנו עצמנו לא היינו צריכים להתקלח כי היו נקיים ותותחים. היה לנו כיף כל רגע, רעננות בכל רגע, כאילו התקלחנו ברגע הזה. איזה כיף אדם שיותר במקלחת, איזה התרעננות יש לו. כך כל 40 שנה היה עם ישראל, בזכות שלושת הרועים, אהרון, מרים ומשה. ניסים נפלאות, וזה הדור הראשון שהכמת איתך מארץ מצרים הרי נפלאות. אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו כמו שהוא יושיע אותנו מיציאת מצרים, כי אמת איתך מארץ מצרים. מה זה איתך? למה לא כמת איתנו? כי אמת איתך של הקדוש ברוך הוא, שגם הקדוש ברוך הוא יצא עמנו ממצרים והרי לנו נפלאות, כמה ניסים, כמה נשירות היו בדבר הזה, וכמה סודות יש בדבר הזה, כמה טמון בפסוק היקר והקדוש הזה. לכבוד יוסף הצדיק וכל ישראל שמצד היסוד, והוא הנביאה עוד עשה בת אביחי, לכבוד דוד המלך וכל ישראל שמצד המלכות, שלמה המלך בנו, ונהלם דוד המלך, צדקות היה לך, נציבות בת הדרך. כמה שהיא בכל זאת, אפילו שבעלה ישי חשב שכל המערכת שהיה שם היא בכל זאת עשתה הכל כדי שלזכות לזה רבה קיים ממנו. והיא זכתה באמת לדוד המלך לספירת המלכות. לכבוד אדם קדמה, 9 תיקונים שמאירים מגנים על עם ישראל. לכבוד אדם קדמה מן המצע קראתי הערך לקבוצה הגדול מהזתרון 2000 על במרחביה ולכבוד רבנון הסבן, אולי לי לא הרע ורב חסד, רבי שמעון בר יוחאי, שעוון, מה יעשה לי אדם? לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, כבוד נשמת משיח בן דוד, הפשע, ובחוזרי, כבוד נשמת משיח בן יוסף, ינקה לא ינקה, יעני בשונאי. כבוד אליהו הנביא זכור לטוב, כדמות הבנים, טוב באדוני. כבוד רבי משה חיים ברבי יעקב חי הרמח"ל הקדוש, שם לפתוח באדם, רבי חנינא בן דורסה. הרביעי טוב, ובעיניים תאמן דבים, השתלם לי השם הקדוש יתה, שם הקדוש הזה, כי ביד אדוני צור עולמי, בתחום באדוני עד יד, כי ביד אדוני צור עולמי. תורה חיה הראייה, יחד עם שסה, יחד עם שמי, עם שמי. קחו את השם י' ותחברו אותו לשמי, יצא לנו שעשה מצוות לא תעשה,
לאיש עשה, ואומר לאיש עשה מצוות לא תעשה, ואתה נחבר את ההווה, אשר מתחבר עם זכרי, וביחד זה רמ"ח. בזכות שם הוויה יפקוד ישראל מגלותה, שם הוויה במלוא ילפין הרי זה טל, ויעתה לבית קודשי קודשים לשכינה הקדושה. ירושלים אשר בנויה יחדיו, כשם שיש לנו ירושלים בעולם הזה, כדי שיש לנו בעולם הבא. שבירושלים הזה השכינה שרורה, ככה בירושלים של מעלה הקדוש ברוך הוא נמצא כביכול. הקדוש ברוך הוא זה לא דמות ולא דמות הגוף, ואין לו שום צורה כלל ועיקר, ואין מי תדמיינו והשווה יום הקדוש. אם זה עניין של אורות, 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 אורות נשגבים שאין בדעתנו באפשרותנו, אפילו באדם הקדוש ביותר בעולם הזה, לסבול את האורות הקדושים הללו שנמצאים שם, ויש שם מבחינה שיר השכינה פה לא נמצאת בבית המקדש, אז ככה הקדוש ברוך הוא שם למעלה נמצא את המקדש. 19 מילות הרחמים שהיום בזוהר, בתיקוני הזוהר כמדומני, למדתי שעל ידי 13 מילות של הרחמים יצאו ישראל מהגלות שברכרותה, שעל ידי שנזכיר ונעורר יותר את י"ג 13 מילות הרחמים נזכה לגאולה. העניין הזה שיש גם על שם הוויה, ועל זה השם של י"ג מידות, על זה ועל זה ועל זה, וכל דבר הוא קדוש, הוא נשגב ומרומם ביותר, את כל ישראל מגלותה, עניינו כולו ההתחזקות של היהודי בתשובה. תשוב להוויה. כל דרך שאדם בכל ההוויה שלו ישוב להוויה, הרי נצא מהגלות. העניין של התשוב נהיה בשיאה שלימות, זה על ידי התרגשות, על ידי שכל ההוויה שלך נמצאת שם. איך נדע שכל ההוויה שלך נמצאת שם? על ידי שאנחנו נראים דמעות של התרגשות, עוד של התרוממות, והדמעות שרדים אלון לא ננעלו, שננגן, שנשיר, נרומם את השם יתברך על ידי התודה וההודעה שאנו חשים אנשים מושיע אותנו, ועוררים את ההתערות שלה למעלה. עד כדי כך שתמות שמעלה מתעוררת ומלאים את המקדש אלינו, זוכים באמת לאחדות ישראל, זוכים לכל הישירות לחולל כולם, שורת הפרט ושורת הכלל, ובעין שלנו להשאיר ומפלגת. כסף עמד כסף אבא, אתה אבא שלי, הרי אם הייתי בכלל אבא שלי והיה לו את האפשרות לתת כסף היה נותן לי, אתה אבא שלי, אתה בלד תיתן לי כסף, אבא פשוט תיתן לי כסף ותשימו לב, כן, בהחלט כן, זה דבר אחר שנראה כביכול הכי הרגשים שבעולם שזה כסף. מצד אחד אני מזכיר, אני אומר מצד שני את בית המקדש וגאולת ישראל ואחדות ישראל שזה הדבר הכי גבוה, אני אומר כי הכל קיים והכל שייך, וכל האמצעות של הכסף הוא רק אמצעי להגיע לשיא הקדושה ולשיא ההתרוממות, לשיא העבודה לשם יתברך, כי כסף בסך הכל אמצעי, אבל אמצעי לכל דבר, והקדוש ברוך הוא אומר ומחייר אותנו, והן העבודה והעסק נותנים את הכסף, כי הקדוש ברוך הוא בעצמו וכבודו נותן לנו את העסק. הרי שם משלים את שבע מי אל כמוך הלם, רחום נושא עוון, חנון עובר על פשע בשיר את נחלתו, ערך אפיים מזיק ליד אפו, כי חפץ חסד וברב חסד והנת, ישוב ירחמנו יחיה בו שעונותינו זה חסד, אלא להפעיל את נצלותיהם כל חטאותם, אמת ליעקב נושא עוון, חסד אברהם הפשע אשר נשבעת לאבותינו וחטא, מקה ומנקה, נקה יחד עם נוטה חסד על ידי מדע היום על התחתון, שאומנם אמר הנאמן
ישראל, ומצד שני כתוב שאפילו ספר תורה שבהיכל תביאו מזל, וכתוב שבחודש ניסן מרבים משמחה כי המזל מהיר על ישראל. אז רגע, יש מזל לישראל או אין מזל לישראל? תירוץ אחד אומר שבאמת ישראל נמצאים כסדר הטבע כשמתפללים, אז הם יכולים להיות מעל המזל, וזה דיבר רבי שלמה ברבי יצחק הרש"י הקדוש. אבל ההבנה השנייה היא שבאמת אין שום מזל, כוכבים ומזלות לעם ישראל, וכל המזל שנאמר זה למשל מזרילה, לשון המשכה, 13 הרחמים האלה, זה המזל שנאמר על ישראל. חודש אדם, העיר עלינו 13 מידות הרחמים, אפילו ספר תורה שבהיכל תלוי במזל הזה, 13 מידות הרחמים, הריני מסדרן, סביב כלל וגז ישראל. דבר ראשון, כל מה שאנחנו עושים והכל מכל כל לשם ייחוד קודשה ויכול ושכינתי על ידי האותמים ונראה לשם כל ישראל ותשלחות צדיקי אמיתים טובים וכל צדיקי אמיתים קדושים אשר בה ותרימה כוונתם והריני שליח שלהם כמו שאמרתי וחמיי הרבים בסדר ההדלקה של סמך זין שכל מה שאני עושה אתה סדר וכל מה שאני נושם הכל זה הדעת הצדיקים האמיתיים קדושים אשר בארצם הצדיקים האמיתיים הקדים וחומר שהם צדיקים יכול לך לפי עניינו עם חסד החסד עם צדק גבורם צדק תפארת צדק נצח ההוד היסוד המלכות שהוא מפעל הצדיק שמשתתך עליי לאורך ולאורך המתקנה ראשני רבי נחמן מאומן מבואר בספר הזוהר כאשר אתה מזכיר שם של צדיק או שהוא שם של משהו רק שזה שם של צדיק הרי את כאילו אמרת את השם הזה לא בפעם אחת אלא כמספר הפעמים שהכפלת את האותיות שלו נחמן מאומן רבינו נחמן לפי עתיקים צמא על המזל העליון לכבוד אברהם אבינו כל ישראל שצד החסד אבינו כל ישראל שמצידה יצחק אבינו כל ישראל שמצד הגבורה רבקה אבינו כל ישראל שמצידה כבוד יעקב אבינו כל ישראל שתפארת אבינו כל ישראל שתדע להזל כל ישראל שמצידה מכל אחת ואחת רחל ובינה מכל אחת ואצידן ועוד משה רבנו כל ישראל נצח מרים הנביאה בכל ישראל שמצידה לכבוד אברהם כל ישראל שתדעות אוכל בת לוי כל ישראל שמצידה לכבוד יוסף הצדיק בכל ישראל שתדע יסוד והנביאה ועד הסבת אביחי ומרדכי בן יאיר ממנה שרקה לשמוע איתה היה ממרד הסבת אביחי הייתה כשפעלה ועשתה את העניין הנה עבודה מלמד לכל ישראל של המלכות שלמה בנו ולכל צוות בת עד האלם דוד המלך ועוד דם קדמה מן המצא קראתי ינה מן המצא קראתי הערך ענה לי במרחביה אלפיים לחוץ הגדול מתתרון לכבוד עברנו נסבן אני דוהרה ורב חסד לכבוד רבי שמעון בר יוחאי אדוני לי לא ירא נושא עוון משה בן דוד אדוני לי בעוזרי ופשע יבוא נשמע משה בן יוסף נקי לא ינקה ואני אראה בשונאי לכבוד אליהו הנביא זכור לעטוף וכדרות רבנים ומה אדוני לכבוד רבי משה חי מרבי יעקב חי השליחים טוב האדם לכבוד רבי חנינא בן דוסה הרבים תורס מניים תואר בן הדבים הרדישה דקרון סביב נתסית ישראל וכל פריכן אותם חטא גבורה תפארת נצח עוד יסוד המלכות מי אין כמוך מי אין כמוך רק הוא נושא עוון עובר על פשע וחנון הערך לאדם ערך לשירית נחלתו אפיים לא יזיק לאדם פה כי חפץ חסד הוא ורב חסד שוב ירחמנו והמת
ראש עוונותינו, רוצה חסד, תשלם רצולות ים כל חטאותם לאלפים. תיתן אמת ליעקב. אמת ליעקב, שיבוא חסד לאברהם אחרי שם. אמרת לאבותינו חטא, מקדם מנקה. כן הנקה הזו לכלכלות ישראל, אשר הם אפרה לדוד בן בלה, שעכשיו סיים את הלייב שלו. סיפור הבא שם טוב, כדי שקורא בברכת המזון. ילד ברכת המזון, אני אומרת, הסעודה הרביעית, לכבוד דוד המלך עליו השלום. שם יכול קודשם יכול שתהיה נדע אותם ממנה, משם כל ישראל. עוד דבר אבינו כל ישראל יד החסד. זה היה אברהם. לכמה רבים לדעתי קודם את יעקב. זה היה אבינו כל ישראל יד החסד. ישראל אבינו כל ישראל יד תדע, ויצחק אבינו כל ישראל יד הגבורה. רבקה אימנו כל ישראל יד תדע, ויעקב אבינו כל ישראל יד תפארת אל אימנו. אליה בן פבינה. רבינו מסינה לנצח, און כל חסד דהון, זוכר בת לוי מו, און יוסף הצדיק, שם צד היסוד, נראה לשבת מיכאל חוד דוד המחזיק על המלכות, ובנו בדעת עליהן. אבל אדם קדמה, איש הדיקונס מבית ישראל. מן המת קראתי הערך, אפיים לחגנה, אפיים. אם חרביה לכבוד שרה רגע דומת תתרון. כבוד הרבנה סבל עלי, ללא ירא ורם חסד. אין עושה עוון, ויעשה ליד אנחנו רבי שמעון בר יוחאי. שמעון משיח בן דוד בפשע, אדוני לי בעוזרי. שמעון משיח בן יוסף, יראה בשונאי, נקה לו ינקה. לכבוד אליהו הנביא זכו לטוב כדבות על בנים, תוך באדוני, ומשחיים ברבי יעקב חי ועל שלישים, תוך באדם, וחיים בן דורסה. טוב לפתוח באדוני יחשוב בנדדים. תשעה דיקונים לכנסת ישראל. נסמל של חמש בכנסת ישראל של הדיקונים. מי כמוך אל רחום נוסר בו. עובר על פשע וחמור. לשארית נחלתו ערך לא החזיק ליד אפו אפיים.
כי חפץ חסד ורב חסד. יש מרחמנו באמת, חושנותינו, עוצר חסד. נעלפים, וצלותם כל חטאותם, תיתן לפי הכל נושא עוון, רפשה. חסד אברהם, חסד אברהם, ומקדם ונקה, צריך חסד ונקה. ישועה ישראל בכלל יפת, וישועה לכל עמו ישראל, רפואה שלמה לנחמה גולדה בת שרה בלה, לא קשורה לדוד בן בלה. רפואה שלמה להלון ותיתו בן תמר, ברכה והצלחה, שועה ונחמה. יראת לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שיהיה לי נכון ומסור בידי ולא יחס ולא אכסך את עזרני ידי ועקבות שם בך נפטר בך ביטחון עמית ונועז, תחון עד כדי שמחה, שמחה שם מצווה ביטחון כדי הודעה, הודעה בראש על הישועה שכבר החלה, עד כדי התרגשות דמעות, שתודה והודעה, ביטחון עד כדי ניגון, ידקה בריקודים דקדושה, כדי לחוף לך זכות לכל אדם תמיד, לכל ישבי עמך ישראל, ירתה וישתוקק, לראות טובת חברו. חמיך הרבים שיפו רבה להם טובה, יזכה לשמוע תפילת המגילה, כי תקנה בזמנה, בהידור בכל בחינותיה, יזכה לקיים מצוות שמיטות היונים, תלוח מנות בשידורה, וכל הפושט ידות נילו, גם לנשמיה וגם הכסף שאנשים מבקשים. ישבע שיזכה ולקיים את המצוות הקדושות הללו, או לשתות יין או להשתכר ממנו, כל היין המשמח ולא יין המשקר, יש שתי בחינות ביין. הצילני, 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 הצילני מקליפת המן עמלק. הצילני, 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 הצילני מקליפת המן עמלק, וזכני, וזכני בקדושת מרדכי ואסתר. הצילני, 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 הצילני מקליפת המן עמלק, וזכני, וזכני בקדושת מרדכי ואסתר. אבא ריבונו של עולם, תחוס דרכים עליי, דקי נפטר בך ביטחון עמית ונועז, כשמחה, שמחה של מצווה, כדי שמרוב הישועה, רוב השמחה שאשמח בך, באמת להבין את דמעות של התרגשות, אזכה לתפילה אמיתית, אזכה שתעשירנו בעשירות מופלגת, בכסף, כן, בכסף האמצעי לכל טוב, אין מה לעשות, הכסף יענה את הכל. החברים, זה לא תלוי בערך של האדם, מי שיש לו כסף ומי שאין לו כסף, זה בסך הכל אמצעי כאמצעי, בסך הכל כלי כמו מגרפה וכמו מעדך, אין לזה שום עניין לפני האחר, רק כמו מעדר וכמו מגרפה, אין בזה שום עניין אחר.
אבא תמשיך חמך הרבים, כי לא על ידי העץ גודל העבודה, אל תביא את הכסף, כי תביא כסף ורוחך, אבא בלי הזכות של ההוצאה מתנת חינם ממש, חוס תרחם על איזה שני של התעולמים, תעשירנו את דבר קיים ולכת רוח מעצמי מאשתי, וכן כל עמך ישראל בן אישה ממך ישראל, ענק יתן פרנסת רב ושפע, נחת רבן מבחינת הילדים, ובפרט מבחינת הלימוד התורה הקדושה, בכל פרדס, בחירותיה בכל המ"ט ובכל העין פנים של התורה הקדושה, כן הוא להגיד תורה ולהדירה, ותכנית בלבי לי ורצונות שקרות ורצונות, שירצות חפש אותך וחצך שעשועים, צא מתנת חינם ממש. אלמול, חסדים אנשים הרואים להם. אבא תודה שתיקית אותי בעוד יום, בעוד הדקה, שסדר דקונה נקנה, שבכלל לא פשוט, מה שזכיתי אתה בעת הזאת. אבא תודה. שזכית אותי אתה, זה בכלל לא פשוט, מה שזכית אותי אתה, אבא תודה, וחמך הרבים, אין כמוך. אבא תודה.